שלום לכם וחג שמח. אנחנו כאן בתוכנית מיוחדת של פרלמנט צהריים, רגע לפני כינוס מליאת הכנסת, שתיפתח בעוד שעה בדיוק, לדיון מכריע שייתכן שבסופו נתקרב צעד נוסף אל עבר סיבוב רביעי של בחירות בתוך שנתיים. בכך תגיע אל סופה עגום ממשלת האחדות קורונה, שהצליחה לשרוד בקושי 7 חודשים. מיד יהיו איתנו כאן פרשנים, חברי כנסת ומומחים, יחד ננסה לעשות סדר במפת האינטרסים החדשה שנוצרה לנו כאן. פונים תחילה לעמדת השידור שלנו בקומת הממשלה עם יניר קוזין, ויובל קרני יצטרף אליו אחר כך. שלום מזל, כן, אנחנו כאן נמצאים בקומת הממשלה, אז עוד פחות משעה יחלו דיוני מליאת הכנסת, ונאמר כבר בתחילה, אלה דיונים קצרים במיוחד, מתחילים בשעה 1 ומסתיימים בשעה 4. ב-4 סוגרים את המליאה, הסיבה לאפשר לחברי הכנסת ולעובדי המשכן להגיע להדלקת נרות חנוכה. זה לא רגיל בדרך כלל, מה שיש על סדר היום מגיע ודנים עליו, אלא שהצעת החוק להתפזרות הכנסת, כפי שאת ציינת, נמצאת בסוף סדר היום. האם היא תגיע בסופו של דבר אכן להצבעה? את זה נשאל את יובל קרני, כתב ידיעות אחרונות. מה נשמע? שלום, צהריים טובים. שמע, אם היא תגיע להתחלה, הנה נמצא פה יושב ראש הקואליציה מיקי זוהר, אולי יוכל להגיד לנו. חבר הכנסת מיקי זוהר, בבקשה. ספונטני. האם הצעת החוק לפיזור הכנסת תעלה היום, או שאתם טריקים ושטיקים כדי לדחות את ההצעה הזאת? בלי טריקים ובלי שטיקים, אנחנו נעשה כל מאמץ לדחות את ההצעה הזו היום. לדחות אותה, הכוונה היא לדחות אותה כשהיא תעלה, או לדחות אותה שלא תעלה? אנחנו נעשה כל מאמץ שהיא לא תעלה, אנחנו נעשה כל מאמץ שהיא לא תוצבע היום, משום שאנחנו סבורים שזה פשוט התאבדות, התאבדות פוליטית, במיוחד שכחול לבן אגב, ההחלטה שלהם היא לא טובה, אנחנו נעשה כל דרך כדי להציל אותם מעצמם. אבל תראה, אז אם זה לא יתפזר היום או מחר, היא תתפזר בשבוע הבא ביום רביעי בחצות, אז מה ההבדל? אני חושב שאחד מהדברים המאוד מאוד מכעיסים זה גם הניסיון שלהם בתוך החקיקה לעשות שינויים בכל מה שקשור לאיך תקציב הבחירות ייראה וכו' וכו'. אנחנו חושבים שהמהלכים שלהם הם מהלכים קצת מרחיקי לכת, הם שוברים מוסכמות, הרי מעולם הכנסת הזאת לא התפזרה בלי שסיכמנו את תאריך הבחירות, בלי שסיכמנו את נושא המימון. הם הגיעו לנקודה הבאה, הם מוכנים להחריב את הבית על כל יושביו, כולל הם בתוכו. אני חושב שמצב הסקרים כנראה שבאמת מדאיג מבחינתם, הביא אותם למצב שאומרים תמות נפשי עם פלישתים. לנו יש עוד הרבה מה לעשות בכנסת, יש לנו הרבה מטרות שאנחנו עוד רוצים להגשים בשביל אזרחי ישראל, אנחנו לא ניתן להם להרוס את הכל, מה שנקרא, תוך כדי שהם הורסים את עצמם. השאלה, חבר הכנסת זוהר, אם העניין הוא באמת מימון המפלגות, ואני רוצה לשאול אותך מה הבעיה בקיצוץ בתקופה כזאת, ואולי הסיפור הוא באמת הפיקוח על תעמולה ברשת, העובדה שכל סרטון שיהיה ברשת יהיה חייב להיות מזוהה עם המפלגה, במקרה הזה עם הליכוד, וזה משהו שאולי פחות נוח לכם. הם מטרילים. הם מנסים לעשות כל דבר שאמור להציק לנו לליכוד, בעיקר לנו לליכוד, בעיקר לנתניהו. הם לא עושים את זה בצורה עניינית, לא מדובר פה באיזה שהם מהלכים שהם באמת חשובים למערכת הבחירות, זה ניסיון לפגוע בליכוד. אנחנו מבינים את העיקרון הזה, ואכן אנחנו לא מתרגשים ממנו. יש לנו ניסיון פוליטי, יש לנו ניסיון פרלמנטרי, יש לנו גם את הכלים להתמודד, אנחנו גם נתמודד עם זה. אנחנו נעשה את הכל כדי שהצעת החוק היום של פיזור הכנסת לא תעלה, אם נצליח בזה, זה יהיה מצוין, אם לא, אז היא תעלה, ובשבוע הבא נראה איך מתמודדים. יושב ראש הקואליציה מיקי זוהר, תודה רבה לך. יאללה, להתראות. ביי, להתראות. טוב, רציתי לשאול אותך, יובל, אבל... לא, אז האמת שאפשר להוסיף שהבוקר, בתוכנית הבוקר שלנו כאן בערוץ כנסת, שוחחתי עם שר ההתיישבות צחי הנגבי, והוא אמר, לא, אנחנו נעלה אותה, אנחנו לא נעשה כל מיני טריקים כדי לדחות את ההצעה הזאת. הנה בא מיקי זוהר ואומר... נראה שבמקרה הזה מיקי זוהר... מיקי זוהר בא וחשף את האמת, לא צריך לשחק משחקים או, אתה יודע, אבל אז כנראה שבעצם, אגב, אני באמת לא מצליח להבין. נכון, מבחינת מיקי זוהר יש כל מיני עניינים של חקיקה וענייני מה שנקרא שקיפות, נכון. בנושא תעמולת בחירות, אבל בסוף נקבל בחירות ב-23 במרץ, כשהכנסת תתפזר ביום רביעי הבא. נכון, זאת השורה התחתונה, האם הבחירות תהיינה ב-23 במרץ או ב-16, עם תוספות או בלי תוספות. בינתיים אנחנו מעביר לכם את השידור לאולפן, אנחנו נהיה פה בהמשך, אולי נתפוס עוד חברי כנסת באזור. מזל. בהחלט, תודה יניר, תודה יובל, מה שבטוח ש... יושב ראש הקואליציה, מיקי זוהר, משחק יפה את המשחק. לא הליכוד רוצה בבחירות, רק לא ברור מה הליכוד עושה כדי שהבחירות האלה לא יוקדמו. מצטרף אלינו עכשיו שלמה קרעי מהליכוד, שלום לך. שלום מזל. אז חוץ מדיבורים, מה אתם עושים כדי למנוע את הבחירות האלה? או שגם... תקציב 2020 מוכן כבר חצי שנה, רק כחול לבן צריכים להגיד כן, ונמנעים הבחירות, פשוט מאוד. ככה פשוט. כן, אבל אתה יודע שיש לינקג' בין תקציב
2020, בין תקציב 2021 לבין הרוטציה, אם היא תתקיים או לא. ואתה יודע, זה תמימות קצת. ברגע שאתה רומס את ההסכם ברגל גסה, אתה לא יכול לצפות שאנחנו נזהה את הפסיקים שרמסת אותם בתוך ההסכם. מתחילת, עוד הרבה לפני משבר התקציב, כחול לבן נכנסו כאופוזיציה בתוכנו, פיתרו את דן אלדד, הצביעו נגד עמדת הממשלה. אז אפשר להגיד את זה בצורה כזאת, לא להגיד התקציב ולשחק איזה משחק, מי אשם, מי לא. שניכם אשמים, אולי אתם יותר. באופן מאוד פשוט, כל עוד כחול לבן מתנהלים כמו שהם מתנהלים, אפשר רק להמשיך עם מכונת הנשמה את הקואליציה הזאת, את הממשלה הזו, להעביר את תקציב 2020, לאפשר עוגן של יציבות למדינת ישראל, אם באמת ישראל לפני הכל אליבא דה כחול לבן, ולצאת לבחירות כשנצא ממשבר הקורונה. אבל חבר הכנסת שלמה קרעי, אתה כבר אמרת, נדמה לי גם כאן באולפן, שצריך ללכת לבחירות. צריך ללכת לבחירות, אבל ברגע שיסתיים משבר הקורונה, אנחנו כמעט מסיימים אותו עוד, חודשיים, שלושה, כבר רוב, מאות אלפי אזרחי ישראל יהיו מחוסנים, ובהחלט יהיה אפשר ללכת בצורה יותר בטוחה לבחירות, ולא במצב שברירי כזה כמו שאנחנו היום. אני מסכים, הממשלה רעה, הממשלה לא טובה, כחול לבן, מתנהגים כמו אופוזיציה בתוכנו, ולכן כן ללכת לבחירות מיד בסיום המשבר. ובקרה עצמית יש משהו שאתם עשיתם אולי לא בסדר? מזל. אתם התמימים, אתם ה... הרבה לפני, עוד פעם, ברגע שאתה נכנס כשותף וקיבלת מחיר, שילמנו מחיר כבד על הממשלה הזו, הם קיבלו חצי מהממשלה. בני גנץ שילם מחיר כבד. בני גנץ לא שילם שום דבר, הוא בא כגיבור גדול, בא להציל את מדינת ישראל, להקריב ובא מעצמו להיכנס לממשלה כביכול, למרות שזה לא טוב לו, קיבל ג'ובים לכל, לא היה לו כמעט כיסאות, אנשים בשביל לשים בכיסאות השרים שהוא קיבל, אבל מהיום הראשון הם נלחמים בתוכנו, בתוך הממשלה. ואנחנו חורקים שיניים, ואת רואה, אנחנו לא, הם מצביעים, מעלים הצעות חוק בניגוד לעמדת הממשלה, ומצביעים באדם, ואנחנו לא עושים את זה. חוסמים אותנו כל שבוע כדי לא לייצר אנדרלמוסיה, ולהגיד, לא לשחק את המשחק המלוכלך הזה. אבל הגענו כבר ל... בוא נדבר על הסיכונים שאתם לוקחים בהליכה לבחירות. גדעון סער פורש מהליכוד, יש תכף עוד מפלגה בימין. אנחנו לא מתערבים לקאט רק לא ביבי, איך הם מחלקים ביניהם את הקולות. כל אלו שבאים ואין להם ערכים, הם לא מציגים... מה, לגדעון סער אין ערכים? גדעון סער בגד בכל הערכים שלו עכשיו. והרי הוא אמר... מה, הערך העליון זה המנהיג העליון? לא, לא, לא. מה זאת אומרת? אם הדמוקרטיה באה לטובתך, אז אנחנו במפלגה דמוקרטית מפוארת, ואם הדמוקרטיה הביסה אותך, אז זה כבר מפלגה שהולכת כמו עדר עיוור, דמוקרטיה, הכרעה דמוקרטית צריך לכבד. גדעון סער, רק לפני שנה אמר... אנחנו במפלגה דמוקרטית מפוארת, רק יש לנו, מזל, ארבעה מנהיגים ב-72 שנה. אחרי שהוא הובס בפריימריז האלו, פתאום התחיל מנגינה אחרת, פתאום זה עדר עיוור, פתאום הולכים בעיניים העברות אחרי המנהיג, הרי ברור שאם היינו בוחרים בו, ואם הוא היה מנצח, הכל היה שונה, זה היה ניצחון גדול, דמוקרטיה מפוארת, אז צריך לשים את הדברים... איך אתה רואה את הדברים בתוך הליכוד? אגב, יצא לך לדבר איתו בזמן האחרון? אני אגיד לך גם, אפשר להבין אותו גם למה הוא פרש מהליכוד. הוא הובס בפריימריז, בסקרים הוא נדחק לשולי העשירייה השנייה. אין לו עוד מקום, הוא לא רואה מקום של איך הוא תופס את ההנהגה בליכוד. אבל הוא יכול למנוע מנתניהו את הממשלה השישית. אני לא חושש מזה, אני חושב שהוא בסך הכל התחלק עם כחול לבן, יש עתיד, ואולי גם קצת בנט עם הקולות של... אתה לא רואה מצב שראשי סניפים עוזבים אליו? אני לא רואה מצב, וגם אם זה יהיה, זה יהיה ממש ממש בשוליים. בוחרי הליכוד, אוהבים את הליכוד, מגיעים לקלפי ופתק מחל, זה מה שהם רוצים להכניס לקלפי. וזה מה שיקרה גם הפעם, ואנחנו, אם שמת לב, ככל שמאתגרים אותנו, גם מבפנים וגם מבחוץ, הליכוד מקבלים, אנחנו כן, אבל נתניהו יותר ויותר לא מצליח להקים ממשלות, אבל תראה, היה אריק שרון. זה בגלל סיבות אחרות, מהמקרו של הפוליטיקה, מזה שהרשימה המשותפת גדלה מאוד, וגוש הימין הצטמצם לפחות מ-61 מנדטים, אבל ההרגשה שלי שהפעם הזאת מתבסס גם על העובדות, אנחנו רואים את המצב בסקרים שמתייצב עם גוש ימין, עוד לפני שגדעון יצא עם 67 מנדטים, כמובן יש את הסכנה שבנט יקים ממשלה עם לפיד, אבל נקווה שלא תהיה את האפשרות הזו, וגוש הימין בהחלט... אבל אני רוצה להספיק עוד שני דברים, אחד, איך אתה... לפני שאת מספיקה מזל, אני חייב לומר אבל משהו באמת באמת דרמטי שקרה כאן אתמול, אני אחרי כמה שנים... רציתי לדבר איתך על זה, אז רגע, תכף אנחנו נגיע לזה, איך אתה עם השותפות עם מנסור עבאס?
אין לך בעיה? אין שותפות עם מנסור עבאס. אז זה יש. אין, הליכוד לא הקימה ולא תקים. לא משנה, יש, אתם נעזרים בו. לא נעזר, הליכוד לא תקים ממשלה ולא תישען על קולות של הרשימה המשותפת. לא רשימה המשותפת, רק מנסור עבאס תומך טרור, מנסור עבאס לא בטוח שנתניהו יואב, אתה הורס לו את השותפות. אני אומר לך את זה חד משמעית, אנחנו לא נישען על קולות של מי שלא מכיר במדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, מי שלא מגנה טרור, אנשים כאלה לא יהיו, לא נשען עליהם ולא יהיו חלק מהממשלה שלנו. מה שכן, אם אנחנו פועלים לטובת אינטרסים של אזרחי ישראל הערביים, וסוף סוף הרשימה המשותפת התחילה גם היא לעשות צעד בכיוון הנכון, אז זה בסדר, אנחנו לא, עכשיו לא נפסיק לתמוך באזרחי אבל ישראל. אבל לא להישען על, נגיד, ארבעה מנדטים של מנסור עבאס, לא תהיה בעד. מה תעשה אם נתניהו יוביל? לא יהיה דבר כזה, זה לא יקרה. אז זאת העמדה של הליכוד ושל ראש הממשלה, אנחנו טוב, לא אז בוא, כן, אני רוצה לדבר על משהו באמת חשוב שקורה אתמול, רפורמת המשכנתאות. בנק ישראל מודיע שהוא לא יגביל יותר את, אז יש שני את הריבית הפריים, שהיא הריבית הנמוכה בעצם. הגבלה, אז בוא תסביר עכשיו, אתה הובלת את זה באיזה מסגרת? אני מוביל את זה כבר כמה שנים, עוד לפני שנכנסתי לכנסת, עם הצעות חוק דרך חברי ליכוד בכנסת ה-20, כמעט זה אושר לקריאה שנייה ושלישית ונפל. הגשתי את זה כהצעות חוק בכל הכנסות שאני כאן, וברגע שנכנס המפקח על הבנקים החדש, יאיר אבידן, הוא שיתף פעולה והלכנו לעמק השווה בעניין הזה, ובמקום לבטל לחלוטין את מגבלת שליש הפריים ולבטל את עמלת הפירעון המוקדם לגמרי, הגענו לעמק השווה שבמקום מגבלת שליש פריים יהיה שני שליש שאפשר לקחת כמה שרוצים, ובמקום ביטול מוחלט של עמלת הפירעון המוקדם, תהיה מדרגה נוספת של 50% הנחה על עמלת הפירעון המוקדם, זה עשרות אלפי שקלים. זה מוזיל את המשכנתא, זה מוזיל את התשלום החודשי. לא צריך לחוקק את זה? השליש הפריים זה התייעצות פנימית בתוך בנק ישראל, זה יקרה תוך 3 שבועות לדעתי, זה יאושר סופית, ועמלת הפירעון המוקדם, זה ייקח עוד חודש וחצי, חודשיים, כי צריך אישור של האוצר והמשפטים. זה דרמטי, זה מוזיל את התשלומים החודשיים של המשכנתא במאות שקלים בחודש, אלפי שקלים בשנה. ומי שכבר לקח משכנתא יוכל למחזר. יוכל למחזר עם הנחה של 50% אם עברו לו 8 שנים מאז שהוא לקח את המשכנתא, וההנחות האחרות אם זה פחות, ולקחת שני שליש בריבית הפריים, זה ריבית נמוכה מאוד. עד היום שילמנו מיליארדים על גבי מיליארדים, ריבית עודפת לבנקים בגלל המגבלה המטופשת טוב, הזו, ועכשיו אזרחי ישראל יוכלו ליהנות בתקופת הקורונה, זה בשורה גדולה, דרמטית, משמעותית. ואיך זה להיות מחובק ישראל. גם, זה תמיד מותקף. כולם מתקיפים אותך, פתאום אתה בא באיזה קונצנזוס. תראי, כתו. בדבר הזה בהחלט, זה סייעתא דשמיא, אני חייב לומר, זה משהו שלא האמנתי שיקרה בתקופת, לפני שהמפקח על הבנקים הזה נכנס, היו לי מלחמות מאוד קשות, לא הסכימו לשמוע שום דבר, מיליארדים שאנחנו משלמים הולכים לפח, והפעם הזו זה קרה טוב, יש בשורה גדולה, ואני שמח שעל, וזה, מזל, אני חייב לומר, זה דבר שאני מתעסק איתו רוב ככל זמני בכנסת, העניינים הכלכליים, חברתיים, רק תמיד המשפטי והפוליטי תופס יותר כותרות. אז טוב שזה הנה, גם זה הגיע וזה יקרה, אתה אומר, בזמן הקרוב. בעזרת השם. חבר הכנסת שלמה קרעי, הליכוד, תודה רבה. תודה, וחנוכה שמח. חנוכה שמח. השבוע התקיים כנס של ערוץ 7, מפגש, יותר נכון, בהשתתפות היועץ המשפטי לממשלה, מפגש סגור זה היה. במפגש הזה היועץ המשפטי לממשלה, מנדלבליט, אמר שהדלת שלו פתוחה בפני פרקליטי נתניהו, במידה ואלה ירצו לקדם עסקת טיעון. מצטרף אלינו עכשיו עוזי ברוך, מנכ"ל ועורך ערוץ 7, שלום עוזי. שלום, שלום, מזל, צהריים טובים. צהריים טובים, אז צריך להגיד, זה מפגש, זה איזה שיחת רקע, נכון? שאתם מזמינים את היועץ המשפטי לאיזה ארוחת בוקר בבית מלון בירושלים מאוד מצומצמת, ושם הוא מדבר בפתיחות יחסית. נכון, מר מנדלבליט הוזמן למפגש עם רבנים בערוץ 7, הנושא היה יהדות, מוסר ומנהיגות, השתתפו בו כמובן לפי הנחיות משרד הבריאות, כ-20 רבנים ומשפיעים, משפיעי דעת קהל, מעצבי דעת קהל בציונות הדתית. וזה היה המטרה של המפגש הזה, הייתה גם לשמוע את הצד השני, אנחנו יודעים שאביחי מנדלבליט מותקף ברשתות החברתיות, גם מימין, גם משמאל,
הוא פקיד מדינה, הוא לא יכול לבוא ולהיות שותף להתלהמות הזו ברשתות, הוא גם לא מתראיין ולא יכול להתראיין. אבל הוא כל הזמן מתדרך, הוא מתדרך כלי תקשורת, הוא עושה שיחות רקע, הוא בהחלט מנהל את המאבק שלו גם בזירה הציבורית תקשורתית, שזה בסדר, אתה יודע, אנחנו נמצאים פה באיזה סוג של מאבק, הפרקליטות נמצאת באיזשהו משבר אמון מול הציבור. זה נכון, אני לא יודע אם לקרוא לזה מתדרך, הוא צריך לבוא בסופו של דבר, להציג את העמדה שלו, תשמעי, הוא חוטף הרבה גם מהימין, וגם בתוך הציונות הדתית, תדעת שהיו, מה זה, היו אנשים ששאלו אותי, מה פתאום אתה מזמין אותו לארוחת בוקר עם אנשים? סליחה אמרתי להם, אתם מנסים כל הזמן להציג אותו כזה אנטי ימין, שונאי ישראל, ברמות מטורפות, חבר'ה, תנו גם לשמוע את הצד השני. אז זהו, מה למדת? למדת דברים חדשים, או על התחושות שלו, או... תראי, למדתי שהוא היועץ המשפטי לממשלה, שהתפקיד שלו זה להציג ולסייע לממשלה, להוציא את המדיניות שלה, להציג את המדיניות שלה כלפי בגץ. גם הוא, אביחי מנדלבליט, לא מרוצה מהחלטות בגץ, שחלקן הם, חלקן הם נגד הימין בישראל, נאמר ככה, למשל בבגץ מצפה קרמים, בשכונת האולפנה, הוא אמר שהוא ניסה, הוא צריך לעזור לממשלה להציג את החוות דעת, לתת חוות דעת משפטית שמסייעת למדיניות הממשלה. בסופו של דבר מי שקובע זה בגץ. הוא אמר שאין ספק שצריך לעשות שיפורים ותיקונים במערכת המשפט, בפרקליטות, או אגב הוא בעד, מה זה שימי לב, הוא בעד פסקת ההתגברות, אבל הוא אומר שצריך לעשות את זה בהידברות, ולא לשרוף את המועדון. והדברים האלה הם מאוד מאוד חשובים ומעניינים, אבל הכל, על הכל מאפיל משפט נתניהו, ושם הוא גם אומר משהו מעניין. כי עד היום היה ברור או הערכה הייתה אולי שנתניהו יחתור לעסקת טיעון, ופה מתברר שנתניהו לא ביקש עסקה כזאת באופן ישיר, והוא אומר הדלת פתוחה. אבל יש לזה מכניזם בכלל? כשהמשפט כבר נפתח? נכון, אז תראי, באמת, ידידי יועץ התקשורת שרון אחדות, שהשתתף באירוע ממש לקראת הסוף, שאל אותו, מר מנדלבליט, אם תגיע הצעה של עסקת טיעון, מה תענה לה? אני חייב לומר לך את לפני כן. הוא הסביר לאנשים שם, חבר'ה, לא אני... לא עוזי, לא במקרה שלנו מזל מואלם, נמצאים מעל החוק. אם את תעברי על החוק, אם אני עובר על החוק, אנחנו נמצא את עצמנו תחת כתב אישום. הוא מסביר להם, לא יכול להיות שאדם מסוים, שיהיה לו איזה צבא שיהיה לו ברשתות החברתיות, לא יכול להיות מעל החוק כשיש עבירה פלילית. כשיש עבירה פלילית, ואני בטוח שיש עבירה פלילית, אני מייצג פה את מדינת ישראל, את עם ישראל, לא יכול להיות שיהיה מישהו שיכנס לכלא, או שיהיה נגדו משפט, ומישהו אחר לא. עם כל הכבוד לחסינות, יש גבול לחסינות. זה דבר אחד שצריך צריך להדגיש אותו. הדבר השני, והוא מאוד מקווה אגב שראש הממשלה יצא בסופו של דבר חף מפשע, והוא יצליח... זה, יש כאלה שאתה יודע, אם ראש הממשלה יצא חף מפשע, יצטרכו לשאול הרבה שאלות, גם את הפרקליטות וגם את מנדלבליט, כך ש... נכון, ולכן לוקח, לא שאלנו אותו שאלה גם לגבי התיק של ארי דרעי, לוקח הרבה זמן, עד שבן אדם מקבל, עד שהוא אומר שחלילה לא תצא תקלה. כן, ברור, אבל אנחנו... לוקח זמן לבדוק לעומק, לא בקלות מגישים כתב אישום נגד בן אדם, נגד איש ציבור. אבל הם בדקו את זה, והוא בהחלט, הוא גם אמר את זה. הוא גם אמר שהוא עומד מאחורי כתב האישום הזה, ובלב כבד, אבל בלב שלם, אבל עוזי, אני רוצה להשתמש בשביל זה. רגע, הוא אמר גם שהוא הולך, הוא אומר שהוא הולך לנהל את זה מההתחלה ועד הסוף. יחד עם זה, כמו שציין, הוא אומר שדלתי פתוחה, אני לא יודע, באים סנגורים, באים עורכי דין, יש לו עורכי דין מצוינים, באים, הולכים ליועץ המשפטי לממשלה, ומציעים איזושהי עסקת טיעון, אם זה יכול לעבור, בוודאי שככה הבנתי ממנו, עוזי, אנחנו נפרדים, אבל מילה ממש בקצרה, נגמר הקמפיין של בנט לראשות הממשלה ברגע ששר נכנס, קצר. ממש לא, אני חושב שגדעון סער, הוא קיבל כל כך הרבה מנדטים בלי שאף אחד יודע מי הרשימה שלו, מי ברשימה שלו של גדעון סער, מה הוא חושב על מערכת המשפט, מה הוא חושב על שטחי יוש, מה הוא חושב על הפרקליטות, אין לנו שום מידע על גדעון סער, העיקר שהוא לוקח 18 מנדטים. עוזי ברוך, מנכ"ל ערוץ 7. אני חושב שזה ירד בסופו של דבר, אם הוא לא יתווה איזושהי דרך מדינית. תודה רבה על הדברים האלה, עוזי ברוך, מנכ"ל ערוץ 7.
ואנחנו חוזרים ליניב קוזין. שלום, מה קורה בקומת הממשלה? לא הרבה, נאמר את האמת, עדיין מה שנקרא רגוע. כנראה שכל חברי הכנסת התחילו להגיע לקראת השעה אחת, ואפילו יותר לאחר מכן, כאשר הצעת התפזרות הכנסת תגיע, מה שנקרא, לרגע שלה בבליית הכנסת, אם תגיע. בינתיים אנחנו רוצים להבין מה קורה, האם יש דברים שאנחנו אולי לא יודעים, עם חברת הכנסת מיכל קוטלר וונש, כחול לבן, שלום. שלום, שלום, יניר. טוב, אז בואו נניח קודם כל השאלה הראשונה. יש איזושהי התקדמות, או לפחות את יודעת על איזשהו ניסיון מאחורי הקלעים להגיע לאיזושהי פשרה כדי להמשיך את הממשלה הזו? אין, זה לא עניין של פשרה, יניר. הדרך היחידה להמשיך את הממשלה הזאת זה שהיא תהיה ממשלה מתפקדת. זה אומר שהיא תדע להעביר תקציב, זה אומר שהיא תדע להעביר ולקדם חקיקה בכנסת ישראל, זה אומר שהיא תדע למנות מינויים שדרושים למדינת ישראל להתנהל במשבר החברתי, כלכלי, בריאותי, הגדול ביותר שידעו אזרחי מדינת ישראל. אין פה פשרה על חשבון אזרחי מדינת ישראל, זה מה שדרוש. אז האם יש שיחות כדי לנסות ולהגיע לעמק השווה בעניין הזה, כפי שאת רואה את הממשלה? האם מתקיימות שיחות כדי לעצור את הבחירות? אין שום דבר שאני יודעת עליו, ומי שיחליט על כך בסופו של דבר, אני מניחה, הם בני גנץ ובנימין נתניהו, כיוון שרק בעצם, כפי שאמרתי, תקציב שנוכל לקדם את מחויבות שלנו כלפי כלל אזרחי מדינת ישראל, שיאפשרו לכל המשרדים לעבוד בתקופה הכי חשובה, ליצור איזשהו מימד של ודאות, בתקופה של חוסר ודאות, רק כך נוכל להתקדם. את אומרת, ממשלה מתפקדת שעובדת, אז בין היתר ממשלה גם אמורה להיות מסונכרנת ולעבוד ביחד, ואמורה להעלות הצעות חוק ביחד כקואליציה, ואת מקדמת הצעת חוק שלך, הצעת חוק יסוד מגילת העצמאות, להפוך למעשה את מגילת העצמאות לסוג של חוקה במדינת ישראל. זה מגיע בלי הסכמה של הליכוד בכלל, מחר בקריאה טרומית, על הראש של הליכוד. אז איך זה עובד כממשלה, כקואליציה? קודם כל, זה מאוד מצער אותי, ואני אומר את זה, זה כל כך הברור מאליו, מדינת ישראל קמה וקיימת על יסוד מסמך מכונן שאנחנו קוראים לו מגילת העצמאות. זה אחד הדברים הברורים מאליהם ביותר. מדינת ישראל קמה כמדינה שאליה שב העם היהודי למולדתו, כעבור אלפי שנות גלות, ובה גם יש שוויון אזרחי לכל המיעוטים שחיים בה. העיגון של הזכויות הללו עד רבה. ככל שאני רואה את התגובות לו, אני מבינה עד כמה הוא חיוני, ואני אומר בשלושה מישורים שבעצם שלושתם הם מה שהביאו אותי לכנסת. אחד, עצם המאבק על הלגיטימציה של מדינת ישראל להתקיים, שמתקיים בזירה הבינלאומית, בין אם אנחנו מכירים את המלחמה שקיימת שם או לא, בשימוש בכלים משפטיים ותודעתיים, חייבים את עיגונה של מגילת העצמאות. שניים, כלפי הקהילות היהודיות בתפוצות, מדינת הלאום של העם היהודי, ומה שנקרא העמיות היהודית, מבוססת במגילת העצמאות. שלוש, המאבק הפנימי שמתחולל בתוך מדינת ישראל, פנימה על דמותה וזהותה של מדינת ישראל. האם היא מדינה דמוקרטית, מדינת כל אזרחיה? האם היא מדינה יהודית, מדינת הלכה, או האם כפי שהמסמך המכונן מגדיר אותה, היא מדינה יהודית, כן, שמחויבת לשמור על שוויון כל אזרחיה. חברת הכנסת קוטלר וונש, אפשר להסכים, אפשר שלא להסכים, אבל ברור שאת מאמינה בדברים שאת אומרת. השאלה אם זה כל כך חשוב וזה כל כך מובן מאליו והיה צריך לקרות, למה זה לא קרה לפני? כי עכשיו זה נראה יותר כמו מה שנקרא טריק פוליטי, כלומר, מעלים את הצעת החוק ואומרים, הנה, אנחנו רצינו להביא לכך שמגילת עצמות תעוגן, וזה בעצם עוד חלק מן הקמפיין העתידי, לא באמת כדי להביא. להעביר את זה. אז אני הייתי אומרת הפוך. זה סימפטום של אותה ממשלה בלתי מתפקדת. זה החוק הראשון שאני הנחתי בכנסת הזאת. הוא תקוע, כפי שאתה יודע, כמו הרבה מאוד חוקים חשובים וטובים אחרים. בוועדת שאינם... השרים לענייני חקיקה. נכון, בוועדת השרים לענייני חקיקה. לא הצלחנו לקדם אותו, ואני אומר עוד דבר. אני באופן אישי, כחול לבן, בני גנץ, הוביל לתוך ממשלת אחדות, לא רק לאחדות טכנית, אלא באמת לאחדות מהותית במדינת ישראל בת ה-72, שאנחנו צריכים לקיים את הדיון בדיוק בנושאים הללו. מגילת העצמאות היא התשובה, היא המענה, כפי שתיארתי, לכלל האתגרים דווקא בנקודה הזאת, דווקא אל מול מציאות שאנחנו חווים אותה. מיכל קוטלר וונש, חברת הכנסת מכחול לבן, אני מאוד מודה לך, ומחר זה עולה בהצעה טרומית, קריאה טרומית, בוא נראה מי יעבור, תודה. תודה רבה. ותודה רבה גם לך, מזל, לפי שעה. אנחנו נחזור אלייך ככל שיהיו פה עניינים בקומה הזאת, ונדווח אליכם. אנחנו כאן לכל עדכון, ועכשיו נאמר שלום לחברי הפאנל שלנו, אורלי רפפורט, אשת תקשורת, לשעבר הייתה מועמדת ברשימת הבית היהודי. ושלום לעורך הדין ערן חרמוני, מזכ"ל מפלגת העבודה. אהלן, צהריים טובים, שלום. אז אתה מגיע היום לכנסת, המפלגה שלכם לא עוברת את אחוז החסימה כבר חודשים ארוכים. הכנסת כנראה תתפזר, אם לא השבוע,
עד סוף החודש. מה? מזל. מה האופציות שיש לכם? אני רוצה להגיד לך, מפלגת העבודה נערכת וגם ארוחה לכל תרחיש, גם לתרחיש להתמודדות עצמאית, אולי קודם כל לתרחיש להתמודדות עצמאית, ואנחנו גם לא פוסלים אופציות של התמודדות עם מפלגות אחרות, באופציות מסוימות, אבל אני מציע לאף אחד, תאמיני לי, אני מודע היטב לדברים, מפלגת העבודה שאף אחד לא יספיד אותה. קודם כל הדרך שלנו, הדרך שאנחנו מציגים, גם הדרך המדינית, גם הדרך החברתית הכלכלית, פעם אחר פעם, אבל תקשיב, מוכרחת ערן, כדרך נכונה. זה, יש מציאות, שני, יש מציאות דבר אלקטורלית. דבר שני, זאת מפלגה שיש לה תשתית ארגונית, שיש לה פעילים, בכל מקום, אז איך אתה מסביר את זה שאתם לא עוברים את אחוז החסימה? אז נכון, אנחנו מבינים שכרגע זה המצב בסקרים, אבל אנחנו נערכים להתמודדות. אני בטוח שיש הרבה מאוד אנשים שמסכימים לדרך של מפלגת העבודה, אם אנחנו נבוא למערכת הבחירות. אולי עם יושב ראש חדש. דרך אגב, אולי עם יושב ראש חדש. אני חושב שבנושא הזה צריך להגיד את הדברים כפי שהם. אמיר פרץ, שהוא יושב ראש מפלגת העבודה, וגם השר איציק שמולי, הם מייצגים את התפיסת עולם שלנו, היום בתוך הממשלה, נאבקים בכל הכוח. טוב, אז אנחנו... והוועידה הסמיכה, אני גם אגיד על זה, עוד שנייה ברשותך, הוועידה הסמיכה, רק לאחרונה. בסדר, אבל אנחנו רוצים להתקדם, אז המצב לא משהו, גם אתה מודה בזה. אז נשאלי רק עוד משפט אחד, עוד משפט, הוועידה הסמיכה, רק לאחרונה. את יושב ראש המפלגה, את אמיר פרץ. אבל אמיר לנהל... רוצה להתמודד לנשיאות. איך הוא יכול להמשיך להוביל את המפלגה כשהוא רוצה להיות תראי, נשיא? יודע, אז מה הציבור שלכם יחשוב על זה? אז אני רוצה להגיד משהו. אני יודע שהוא מתנהל בצורה הכי אחראית כדי למצוא את המתווה הנכון למפלגת העבודה. אולי לעצמו? מדבר, לא. תקשיבי, מה אני יודע? לא מה אני מנחש. אני יודע. הוועידה הסמיכה אותו רק לאחרונה לבוא ולנהל מגעים פוליטיים, גם עם מפלגות אחרות, גם עם אישים פוליטיים אחרים. צריך לדעת את זה ולשים לב להבדלים, ואני יודע שהוא עושה את כל המאמצים, הוא מקיים פגישות, אוקיי. ואני יודע שיש דברים שגם לא יכולים לצאת החוצה כרגע לפחות. אוקיי, אז אני, אבל אנחנו רוצים להתקדם, לא מן הנמנע, אתה אומר שמפלגת העבודה תרוץ בריצה עצמאית, אנחנו כן מפלגת העבודה. אני ברשותכם עוד שאלה, אורלי. ואני גם בטוח שאנחנו, אם נעשה את זה, נזכה. באמון הציבור והמפלגה הזאת שאף אחד לא יספיד אותה. חובת ההוכחה עליכם. זה נכון שכואב לראות איך המפלגה המפוארת הזאת גלגלה לאיפה שהיא גלגלה. אבל רגע, אני מסכימה, אמרה, לא צריך להספיד ולא זה, יש לי שאלה. אני אמרתי לך גם, אני מאמינה בדרך ואני שמחה שיש מפלגה אידיאולוגית ואני מקווה שתתרוממו שוב. רון חולדאי, עכשיו עוזב את עיריית תל אביב ומגיע לפוליטיקה, הוא איש מפלגת העבודה, הוא מצטרף מספר 2 תחת פרץ, או שבעצם הוא יכול לקחת שם את ההובלה. מה יכול לקרות שם מההקשר הזה? זאת אומרת, הוא בן אדם שכן יכול להוביל את מפלגת העבודה. כאילו, זה הבית שלו, בעצם. קודם כל, הוא כרגע למיטב הבנתי עם מפלגה, אבל בכל מקרה, אני עוד פעם אומר, אנחנו בהחלט נערכים בהתמודדות עצמאית, שראש המפלגה אמיר פרץ, הוא שמח לנהל מסע ומתן. טוב, אנחנו חוזרים על הדברים, בואו נתקדם. אנחנו חוזרים על הדברים, אורלי, בואו נתקדם. אנחנו לקראת בחירות רביעיות, רואים בסקרים, הגוש הימין. גדול מאי פעם, אבל בכל זאת, מנהיג הימין, כרגע נתניהו, לא בטוח שהוא בכלל יוכל להרכיב ממשלה. את חושבת שאפשר לסדר את המספרים האלה אחרת? אפשר לסדר את המספרים אחרת, זו שאלה מאוד מאוד גדולה באמת, מה יקרה בצד השמאלי של המפה, רוב העם שהצביע, נניח מחנה לא ביבי, נמצא במרכז שמאל, הוא נמצא שם לא בהכרח כי זו את האידיאולוגיה שלו, אלא כי זה מי שמציע לו את האופציה הזאת של לא ביבי. מה שסער, אני חושבת, מפספס בהצגה שלו של לא ביבי, הוא בעצם צריך להגיד, במקום לפסול, אני, המטרה שלי זה להקים ממשלה בלי בנימין נתניהו. ברגע שאני או המפלגה הגדולה ביותר, גם ככה אם אני נכנס עם מפלגת הליפקוד, בנימין נתניהו לא יכול לשבת, הוא לא יכול לכהן, בגלל כתבי האישום. צד שני, הוא כן מהווה את האיום הזה, כי... אבל באמת... את רוב המנדטים שלו הוא לא לוקח מהליכוד, הוא לוקח מבנט מנדטים שעברו אליו כבר מכחול לבן. זה מבנט, זה מגנץ. נכון, אבל זה לא מהימין. נכון, זה לא מהימין. אבל אם נניח הוא מקבל... אבל אתם צריכים לשאול את עצמכם את השאלה הזאת. המצביעים שלכם מצביעים בגילות שלך. אבל מותר לי גם לנצל את האפשרות שלי לבוא לידי ביטוי. כן, אבל אורלי הייתה... אני רק אסיים את מה שהתחלתי להגיד. ברגע שאם גדעון סער באמת מקבל מספיק מנדטים, הוא אכן דמות ממלכתית. כרגע אין לו שום מלבד נתניהו כביכול יריבויות.
אם הוא יכול לקבל מספיק מנדטים בשביל ליצור קואליציה ביחד עם הבית היהודי, עם נפתלי בנט, ביחד עם מפלגות המרכז, אפילו מפלגות העבודה, וגם אם הוא יצליח לסדר איכשהו את יאיר לפיד מול החרדים, זה סיכוי לא גבוה, אבל משהו... אבל את מודעת לזה שהחרדים בברית עם נתניהו. בברית עם נתניהו, בוודאי, אבל כשיגיע בסופו של דבר הרגע שבו או תמיכת ערבים או תמיכת חרדים, ואנחנו ניתן לחרדים את כל מה שהם רוצים. כן, החרדים ישבו יחד עם... לא, אז אני אומרת, זה תרחיש, אבל יכול להיות שיהיה אפשר גם בלי הערבים וגם בלי החרדים, וגם בלי נתניהו, בלי הליכוד. רציתי להגיד משהו על התופעה המדהימה הזאת. נכון, שמצביעים מרכז שמאל. נכון, אבל גדעון סער לא הראשון, הצביעו גם ליברמן. לא הראשון, הצביעו ליברמן, ואנחנו ראינו את זה בסקרים לנפתלי בנט, ועכשיו זה גדעון סער. ודרך אגב, מי זה גדעון סער? שהולך עם צביקה האוזר ויועז הנדל, שאנחנו בבחירות האחרונות, אני אמרתי את זה בכל מערכת בחירות, בכל פאנל שהשתתפנו, אמרנו, אנחנו תומכים בהקמת ממשלה ברשות בני גנץ, גם ממשלת מיעוט ברשות המשותפת. אבל מה זה אומר עליכם, ערן, אתם אין לכם שום חשבון נפש. מזל. המנדטים שלכם בימין. מה החשבון נפש? אתם הכל מושלם עשיתם? מזל, אני, סליחה, לא אמרתי שהכל מושלם. אבל לבוא, ואני רוצה לדבר על התופעה הזו, אנשים צריכים להבין, בסוף הבעיה עם ביבי היא בעיה גם בנושא של השחיתות וטוהר המידות, היא גם בעיה בדרך שלו. גדעון סער, שהוא התנגד להתנתקות, אם זה תלוי בגדעון סער, אנחנו עדיין ברצועת עזה, תומך בריבונות, מדבר כל היום נגד בגץ, נפתלי בנט, הם בדרך שלהם, הם ביבי על הסטרואידים. זה לא משכנע את ה... ולכן אני כן מצפה, אבל מותר לי לבוא ולהציב את המראה הזאת. תגידו את זה ל... כן, בסדר. אז אני כן אומר לציבור שהוא ציבור של מרכז שמאל, בסוף זה החטא הקדמון, זה להצביע למפלגות ימין. זה להצביע לאנשים שאנחנו יודעים שהם באידיאולוגיה שלהם. זה יהיה קמפיין הכל. אורלי, אני רוצה בזמן שנשאר לנו רגע לדבר איתך. תוצאה ישירה לקמפיין רק לא ביבי. ערכים הלכו אידיאולוגיה הלכה. אורלי, בואי נתקדם, ואני רוצה לדבר איתך על בנט. יכול להיות שהכניסה של גדעון סער בעצם סיימה את הקמפיין שלו לראשות הממשלה, שאגב הוא לא הצהיר עליו רשמית אף פעם. הוא לא הצהיר... תקשיבי, זה לא רק מכה בכנף, זה חתיכת אגרוף בקרביים. כן, בנט היה יכול להגיע לראשות הממשלה. הוא עדיין לא היה צריך להתמודד, אבל עם השאלות של בצלאל סמוטריץ' ברשימה, לא ברשימה, הוא הופך לממלכתי יותר או פחות. אני חושבת שאחד הדברים החשובים שעומדים כאן במרכז, מי ייקח את הבחירות האלה, זה מי יצליח לשים יד ובעצם לצרף אליו את הליברלים. מה שנקרא ליברלים, שכרגע נמצאים גם אצל ליברמן, הם נמצאים גם חלקם אצל... אז נגמר הסיפור של בנט? לא בהכרח, זה הכל תלוי מי ירכיב רשימה, איזה רשימה... אבל הוא חייב להגיד שהוא לא מצטרף לנתניהו כדי להיות... לא, הוא לא חייב להגיד, אני לא חושבת שהוא חייב להגיד את זה, בגלל שהם משחקים בסופו של דבר, שר ובנט ישחקו על משחק של מי יקבל יותר מנדטים. אבל שר אמר את זה, אז אולי יש לשר יתרון. לא בהכרח, בגלל שהמצביעי ימין לא פוסלים את נתניהו. ברגע שסער אמר את זה, אגב, אני חשבתי שזאת הייתה טעות, הוא היה יכול לצאת בצורה הרבה יותר דיפלומטית לענות על השאלה הזאת, ולהגיד, אני מתכוון להיות המפלגה הגדולה ביותר, ולכן גם ככה נתניהו לא יוכל להיות חלק מהממשלה שאני ארכיב. טוב, אנחנו מתקרבים לסיום הפאנל, בקצרה, בחירות? אני חושב שזה הולך לשם, כן. בחירות? בוודאי. טוב. אני אומרת את זה כבר 4 חודשים, הנה סוף סוף מגיע, מני טיים. אורלי רפפורט, ערן חרמוני, תודה רבה שבאתם לפה, ואנחנו חוזרים עכשיו לעמדת השידור שלנו בקומת הממשלה, יניר קוזין, יחד עם חבר הכנסת אוריאל בוסו מש"ס. שלום, מזל, כן, שלום חבר הכנסת אוריאל בוסו מש"ס, שלום לך. שלום, חנוכה שמח. חנוכה שמח, איפה ש"ס נמצאת בתוך המארג הזה, כמי שאתה יודע, כולנו זוכרים את אריה דרעי, שאמר שיהיה ערב לאירוע, אתם מנסים איכשהו להיות מה שנקרא מידלמן, האנשים שבאמצע מנסים לגשר בין שני המחנות של אותה קואליציה? אני רוצה לומר לך, אריה דרעי אמר שהוא ערב, אז אמרתי לא פעם אחת, אריה דרעי יכול להיות שטחן לאירוע המרכזי הזה, אבל הוא לא יכול להיות יועץ נישואים או טוען רבני. יש כאן בסוף אי אמון בין שני בני זוג שהם צריכים לרצות אחד את השני. זה לא סוד שמתחילת כינונה של הקואליציה הזאת, כחול לבן פעלו, אמרתי במונח קופוזיציה, כאופוזיציה בתוך קואליציה. זה היה, התחיל בכל מיני חוקים וגם כן בהתרסות נגד ראש הממשלה. אתה לא יכול להיות בתוך הממשלה בכל הזמן לתקוף את ראש הממשלה, נוח לך או לא נוח לך. אז אני חושב שהחוסר אמון נבע
קודם כל מהתנהגות, באמת התנהגות לא קולגיאלית של כחול לבן כלפי ראש הממשלה והליכוד, ואחר כך התחילו התקציב ומינויים, מינויים בכירים, ועדה למינויים בכירים. כשאתה מסמן את זה, מה שנקרא, על ציר הזמן, אתה מסמן קודם כל את החוסר קולגיאליות של כחול לבן, ואחר כך את מה שנקרא חוסר הנכונות של הליכוד. אני אזכיר לך שהדבר הראשון שהיה צריך לעשות לאחר כינון הממשלה, היה צריך להקים ועדה למינויים בכירים, עוד לפני סיפור של התקציב. הדבר הראשון שכחול לבן סירבו לעשות את זה, ואז מרגע זה התחיל לגלגל, לא יהיה תקציב וכו' וכו'. והחוסר אמון שנבע מכאן, אריה דרעי כבר לא יכול לעמוד ולהגיד להם כל היום כן ולא להיות הגננת, וזה קשה לכולם, כי הדברים החשובים בממשלה ובמדינה לא מטופלים. אתה מדבר על קואופוזיציה, חברכם מיהדות התורה, חבר הכנסת אייכלר, מעלה מחר הצעת חוק להורדת אחוז החסימה לאחוז וחצי מהשלושה ורבע היום. זה נדמה לי הצעת חוק שאתם לא כל כך מחבבים, תצביעו בעדה או נגדה? אתה יודע, לצערי, גם בתוך יהדות התורה יש חוסר הסכמה אמיתי, ואנחנו... אני שואל על ש"ס. וזה לא סוד שהרצון שלו להוריד את אחוז החסימה, זה בגלל מחלוקות פנימיות בתוך יהדות התורה. אבל שים לב מה יקרה, אני חושב ש... רסיסי מפלגות זה פגיעה במשילות, רסיסי מפלגות בתקופה הזאת זה יגדיל את הכיתוב, לעשות עוד חלקים קטנים במקום לבנות גושים גדולים, ותנועת ש"ס מאז ומתמיד התנגדה למפלגות קטנות, ואני חושב שגם נכון לעכשיו תנועת ש"ס מתנגדת. אתה רואה מפלגות קטנות, ואני שומע מפלגתו של אלי ישי, מפלגת יחד שהביאה במערכת הבחירות, אני חושב ש-2015 ביחד עם עוצמה יהודית, היו ממש קרובים לאחוז החסימה. הכל ממש, הכל קרוב, אני רק אזכיר לך, האירוע של אלי ישי התחיל ב-2015, כן. נגמר ב-2015, אנחנו היום ב-2021, ועדיין אתם מעלים את השם, כאילו יש איזה משהו שמאיים. נו באמת, אנחנו, כשהספידו אותנו ואמרו אלי ישי כך, אנחנו לא נעבור את החוסר חזימה, ואנחנו היום על 9 מנדטים, וכשאנחנו קיבלנו 6-7 מנדטים בסקרים, הבאנו 9 מנדטים, אז אם היום הסקרים נותנו 9, תאמין לי שאף אחד לא מאיים על תנועת ש"ס. אז זה לא באמת האירוע שמזיז, וזה לא בכלל השפה. ככל שהצעת החוק של התפזרות הכנסת אכן תעלה, ואנחנו שמענו מקודם פה את יושב-ראש הקואליציה שאומר שינסו לעשות הכל כדי לדחות אותה. אתם שותפים לאמירה הזאת לנסות לדחות, או שאתם... אנחנו חלק מהקואליציה. היחידים שפרשו מהקואליציה זה, במקרה הזה, כחול לבן. מה שהקואליציה תחליט, אנחנו נעשה כאחד. Anyway, שבוע הבא ביום שלישי הרביעי, אם לא יעבור התקציב, אז ב-23 למרץ, אז אני חושב שלמעשה, לכאורה חוק התפזרות הכנסת בתאריך שלו הוא טוב לנו, כי זה מקדים בשבוע את הבחירות, אחרת אנחנו נכנסים לערב פסח, אבל מה שהקואליציה תחליט אנחנו נעשה, ואנחנו נאמנים לקואליציה. כן, למרות שאתה חושב שכבר זה מה שנקרא קואליציה גמורה, אתם לא תצביעו בעד אם הקואליציה לא תאמר לכם להצביע בעד. אנחנו לא מצביעים באמת, כי אנחנו נגד בחירות, לא בגלל שיש לנו בעיה מפרידים. בחירות בעידן הזה... למרות שזה לא עובד, אתה אומר הקואליציה לא עובדת. לא משנה, אבל אנשים צריכים לדעת שתנועת ש"ס נגד בחירות בתקופה הקשה הזאת. אם אתה אומר שהממשלה לא עובדת ואתה נגד בחירות, אז מה נשאר? שעדיין המנהיגים יכולים להתעשת ולהסתכל לטובת האזרחים. אפשר לא מאוחר, חד וחלק. הבנתי. כבר הלכנו לישון אחרי שוועדת חוקה דנה בקריאה שנייה ושישית לפיזור הכנסת והתעוררנו ממשלה, אז... אוקיי. גדעון סער, אני יודע שהוא היה די מקורב למה שנקרא לציבור החרדי, עשה כמה וכמה דברים, גם בכל מה שקשור אז למרכולים, הוא היה זה שבעצם הוביל את העניין הזה של סגירת המרכולים בשבת. יש סיכוי שאנחנו נראה איזשהו שיתוף פעולה בין ש"ס לבין גדעון סער, לבין מפלגתו, ככל שהוא ימשיך לעלות בסקרים? תנועת ש"ס... גדעון צריך הרי חזק? תנועת ש"ס נאמנה לראש הממשלה נתניהו ולליכוד, לא כנאמנות עיוורת. ואני רוצה להזכיר לך דבר אחד. הברית הזאת הוכיחה את עצמה. מעולם לא היה חוק שהליכוד העלה נגד הדברים שחשובים לנו, ומעולם לא היה חוק שלנו שהליכוד לא תמך, לא כמו שהיה עכשיו עם כחול לבן או לא. מה עם חוק הגיוס? אבל זה תקוע כבר זמן די ארוך. עוד הפעם, כחול לבן, ולצערנו שמר בני גנץ, שר הביטחון, לוקח את חוק הגיוס כערובה. אפרופו הפרות, זה מהדברים הראשונים שהוא היה צריך להביא עוד לפני שנולד משבר התקציב. והוא השאיר את זה בשביל להשאיר, איך אומרים, כשאתם מדברים נקודת יציאה, אני חושב שגם כן בני גנץ נתן לתמו נקודת יציאה, וזה מה שעשה לנו חוק הגיוס. אז אני אומר, השותפות עם הליכוד היא תישאר נאמנה, שאר הדברים הם לא רלוונטיים, גם לא על הפרק. חבר הכנסת אוריאל בוסו, ש"ס, תודה רבה לך. תודה, וחנוכה שמח. ותודה רבה לך מזל, אנחנו מחזירים אליך את השידור, ואני מאמין שעוד נשוחח בשעה הקרובה. תודה, יניר. ועכשיו אנחנו למבצע חיסונים הענק, אליו נערכים בקופות החולים. איך זה יתבצע ואיך מגייסים את הציבור להגיע ולהתחסן? אנחנו רוצים לומר עכשיו שלום לרות ברוך, מנהלת אגף הסיעוד של מחוז חיפה ומרכזת מבצע חיסוני הקורונה במחוז. שלום לך. שלום, שלום רב.
אז מה זה? ממש אתם באווירת חירום, אני מבינה. זה מבצע לוגיסטי שלא זכור כמוהו. נכון, מבצע מאוד מאוד מורכב, ואנחנו כן ערוכים לאתגרים, אבל זה מבצע שונה. אז ספרי לנו מה עושים, איך נערכים לרגע כזה. אני מניחה שביום ראשון תתחילו לחסן? אנחנו, כרגע ההנחיות שאנחנו קיבלנו הן להתחיל ביום רביעי הבא. אז אנחנו נערכים ליום רביעי. אנחנו עדיין לא יודעים את כמות החיסונים שנקבל, ולכן אנחנו בונים מספר תרחישים. תרחיש אחד מדבר על מתחמים בכל אזור שיהיו לנו מתחמים שיהיו פתוחים 12 שעות ביממה. התרחיש השני, בהנחה שנקבל כמות חיסונים יותר גדולה, אנחנו ננגיש במחוז שלנו ב-70 נקודות. אני יודעת שבכל הארץ הכללית נערכת ל-400 נקודות. בעצם הרעיון הוא שכל אחד שירצה חיסון יוכל לקבל את זה במרפאת האם שלו, במקום שאליו הוא יודע להגיע ואוהב להגיע. זה נכון ששוקלים, רות, זה נכון ששוקלים להקים מתחמי דרייב-אין, שאנשים יגיעו עם המכוניות כדי להתחסן, כדי לשמור עליהם, על שטח סטרילי מהדבקה, שלא תהיה צפיפות? אנחנו חשבנו על זה, אני חייבת להגיד שהורדנו את זה מהפרק, בעיקר לאור העניין שאחרי חיסונים, בניגוד לקורונה, שאתה עושה את הבדיקה המטופל יכול לנסוע, בחיסון אתה צריך המתנה של 20 דקות, ואתה צריך ציוד נלווה, ואתה צריך לראות אם יש תופעות לוואי, זה לא כל כך נכון לעשות את זה בדרייב אין, ולרוץ בין המכוניות ולראות מי מרגיש טוב ומי לא, לכן שללנו את ה... בשלב הזה שללנו את הנושא של ניידות, אבל כן, אנחנו פותחים מתחמים גדולים עם הרבה עמדות, בכל מתחם יהיו כמה וכמה אחיות, וכולם יוכלו לבוא להתחסן. ואיך תימנעו מצפיפות? זה יהיה על פי תור מראש? איך זה יתבצע? אנחנו מחכים להנחיות הסופיות, אבל הכוונה שלנו היא שאנשים יוכלו להזמין תור באפליקציה, ויכול להיות שגם נגיע למצב שברגע שמישהו יזמין תור אחד, הוא כבר יקבל את התור הנוסף. החיסון השני צריך להיות אחרי 3 שבועות, אז בעצם אנשים יקבלו 2 תורים. אני מניחה מניסיון שלנו בחיסונים אחרים ובמצבים אחרים, שאנשים גם יגיעו ללא תור, ולכן אנחנו נבנה גם עמדות שמי שיגיע ללא תור גם יוכל להתחסן. כמובן ננסה ככל שניתן לשמור על התוויות התו הסגול. כמה אנשים תוכלו לחסן ביום, בהנחה שלא תהיה הגבלה במספר החיסונים? אנחנו מבינים שבתוך כמה שבועות יהיו פה 8 מיליון חיסונים. אנחנו מנסים, תראו, החיסון הזה לוקח קצת זמן. אנחנו מחשבים בערך 5 עד 6 חיסונים לשעה לאחות, מה שאומר שבכמות כוח האדם שאנחנו אומרים לגייס ונגייס, במחוז שלנו אנחנו נערכים לסביב 6,000-7,000 ביום. אז אם לא תהיה מגבלה של חיסונים, זה נראה לי... את זוכרת משהו דומה? את זוכרת משהו דומה? אני לא זוכרת משהו דומה, אבל אני חייבת להגיד שאצלנו השפעת כל שנה זה גם מבצע ענק. אנחנו בתחילת תקופות השפעת מחסנים 6,000 ליום. זאת אומרת, אז אתם יודעים איך לעשות את זה, את ה-6,000 ביום. כן, ודאי, ודאי. אנחנו בעונת שפעת רגילה מחסנים כ-300,000, פה במחוז הזה נצטרך לחסן 550,000. את התשתית, את איך מתארגנים למבצע, אנחנו פחות או יותר כבר יודעים. אנחנו עושים את כל ההתאמות של החיסון המורכב הזה, שיש לו הרבה מאוד מגבלות, שאליהם אנחנו צריכים להיערך במיוחד. ואתם תאפשרו לקשישים או לאנשים סיעודיים שנמצאים בבתים שלהם, שירות אולי שאתם תשלחו אחות לחסן אותם בבית? על פי הנחיות משרד הבריאות. כרגע, בשלב הראשון, משרד הבריאות הנחה לתת רק במרפאות ולא מרותקים בבתים. ברגע שנקבל הנחיות, אני מניחה שאנחנו נתחיל לחסן את המרותקים. הכל קשור בעיקר לחיסון וליכולות שינוע של החיסון. לא לנו, אנחנו ערוכים, אנחנו מטפלים במרותקים כל הזמן, כולל שפעת. רות ברוך, מנהלת אגף הסיעוד של מחוז חיפה, בהצלחה. תודה רבה. בואו להתחסן, אנחנו...
ועכשיו אנחנו חוזרים ליניר קוזין בעמדת השידור שלנו, בקומת הממשלה, יחד עם חבר הכנסת מאיר כהן מיש עתיד תלם. שלום, מזל. כן, שלום חבר הכנסת כהן. שלום. אנחנו שומעים שהקואליציה מתכננת לכם תרגיל די פשוט למען האמת. המליאה מסתיים בשעה 4, עד השעה 4 הם ימשיכו את כל סדר היום, נאומים בני דקה, שאילתות לשר האוצר, מעל 50 דוברים בנאומים בני דקה, לא תצליחו להגיע להצעת החוק. אני מאוד מקווה שזה לא יקרה, שהיום הצעת החוק תגיע, אין שום סיבה שהיא לא תגיע, על פי הסדר הנכון בכנסת, היושב ראש אמור להביא את זה היום. כן, שיערתי, זה לא בא לי בהפתעה, אני כבר כמה ימים מבין שזאת התקווה הגדולה שלהם. אנחנו נבקש מהדוברים שלנו לקצר, לדבר פחות. אנחנו ניתן להם את כל הזמן שזה יעלה עוד היום. אני מאוד מקווה שהארסנל של הקונצים שלהם ייגמר, כי זאת הצעה ראויה, יש עתיד העלתה בשבוע שעבר, אנחנו רוצים שהיום היא תעבור בקריאה ראשונה. טוב, אנחנו צפויים לראות את זה מופע במליאה, כי מי ששולט על סדר היום בסוף זה יושב ראש הכנסת, והוא יכול לאפשר למי שהוא רוצה לדבר כמה שהוא רוצה. אפרופו אי שם הרצון שלכם, מה שנקרא להיות, שלך, להיות יושב ראש הכנסת כדי לשלוט בלוז הזה, במידה וזה לא עולה היום, למעשה זה גם לא עולה מחר, זה יעלה רק ביום שני, סביר להניח שהצעת החוק כן, הזאת אני, סימה אני, את חייה, אני, אם זה לא קורה. אני משער שהליכוד רוצה בין שתי האפשרויות של הצעת החוק לבין יום רביעי הבא פיזור אוטומטי. אני משער שבגלל השאלה של תקציב המפלגות ושל הסעיף השלישי שמדבר על, על בוטים ועל שקיפות, אני חושב שהליכוד מכוון ליום רביעי הבא. אנחנו נעשה הכל בכדי שזה יהיה היום, ואני באמת מפציר ביושב ראש הכנסת לכבד את הכנסת, כמו שהוא עושה, אפשר להתווכח, אבל בעיניי הוא יושב ראש כנסת שמכבד את הכנסת, ולהביא את ההצעה היום ולא לעשות שום קונצים. זה מיותר. אבל אתה כן יכול לומר שבמידה וזה לא קורה היום, סביר להניח שההצעה הזאת, עם התוספות האלה, כבר לא תצליח להגיע לחקיקה מלאה? זה מה שנראה לי. אם היא לא תגיע לחקיקה מלאה, ביום רביעי הבא הכנסת תתפזר. אני מציע להם שבאמת יכבדו את הצעת החוק הזאת, ושיצביעו היום והיא תעלה לשנייה שלישית בשבוע הבא. כן. כדאי לגמור את הסאגה הזאת, וראוי שגם יצביעו על הסעיפים שדואגים לכך שהמפלגות תקבלנה פחות כסף. אין שום סיבה במצב של קושי כלכלי שהמפלגות יקבלו את אותם יחידות מימון, נסתדר בלי להגדיל את יחידות המימון. כן. על זה אנחנו נאבקים, לא רק על פיזור הכנסת, על זה שנגלה דוגמה ולא ניקח את הכסף הזה. אני רוצה לשאול אותך שאלה, אולי אתה יכול לגשר לי על הפער. כשגדעון סער הודיע בשבוע שעבר שהוא מצטרף, יצא הודעה מטעמו של ראש האופוזיציה, יושב ראש יש עתיד יאיר לפיד, שהוא מברך אותו, שהוא יש אמיץ, שהוא נכנס לעניין הזה. אתמול בישיבת הסיעה, אם אני טועה, אז הוא כבר דיבר על פוליטיקאים שמבטיחים הבטחות, לא לשבת עם נתניהו, נורא מהר התרחק ממנו, כלומר, זה... לא, אני חושב שזה לא התרחקות. יש עבודות שהן בשטח, גם אני. אנחנו מברכים את זה שיש מישהו בליכוד שקורא תיגר על בנימין נתניהו. לא ראינו את זה כבר כמה שנים. יחד עם זה, בתפיסת עולמית, בתפיסת עולמנו, הוויכוח יהיה בימין בין גדעון סער לבין בנט לבין נתניהו. אנחנו צריכים לשאוף להוביל את המרכז ואת השמאל ואת המרכז ואת הימין. וכשאני אומר אנחנו, זה שכולם יתאחדו אחרי יאיר לפיד. לכן זאת מערכת בחירות. כן. אני בהחלט מבין לליבם של אלה שאומרים אנחנו הולכים אחריכם, כי אנחנו הוכחנו את עצמנו. כשאנחנו אמרנו אנחנו לא יושבים עם ביבי נתניהו, כך קרה. כולם יודעים. השאלה, מי זה מתאחדים מרכז שמאל? מה נשאר במרכז שמאל? לא, אני חושב שיש עוד הרבה. כמה מפלגות פה יכולות להתאחד? הרי זה לא אלטרנטיבה, חבר הכנסת זוהר. חבר הכנסת כהן, סליחה. אני פונה לאותם אנשים, גם במרכז וגם בשמאל, שמנסים עכשיו לייצר כל מיני, ואמרתי את זה אצלך כמדומני יותר מפעם, שמנסים לייצר כל מיני מפלגות פנטזיה ולעסוק במשיחיות. אנחנו עוסקים בלהחליף את השלטון, לא במשיחיות. ולא במפלגות פנטזיה. יש אדם אחד שצריכים להתאחד מולו, אחריו, סליחה, וזה יאיר לפיד. זה האיש שיהיה ראש הממשלה הבא. אם אנחנו חפצי חיים, אם אנחנו רוצים להמשיך עם הפוליטיקה הנוראה הזאת, אנחנו נבחר באחרים. אם אנחנו נשים בכל זאת, תחשוב מיהו הגוש שאתם מבקשים שיתאחד מאחוריכם, אז בסדר, מפלגת העבודה, אם היא לא הולכת לשם, מרץ, אני קורא גם לאנשי, אני קורא גם לאנשי כחול לבן. גם לאנשי כחול לבן, כמובן. בוודאי. ליברמן הוא חלק מאותו גוש שלכם?
אם ליברמן יחליט מחר שהוא תומך בנו ומתייצב אחרי העיר, אהלן וסהלן, ברוך הבא. כל מי שציוני ורוצה להחליף את ההנהגה היום מוזמן. ויש הרבה כאלה. מהחבר'ה עם הדגלים השחורים, כן. ועד לאנשי הימין שיושבים בתוכם ואומרים, הוא היה כל כך הרבה שנים, אנחנו נגיד לו תודה רבה, ונעבור למציאות הבאה. המפלגות החרדיות, היה, אני זוכר, ניסיון בין הכניסה לכנסת ב-2013, עם דגל מאוד, מה שנקרא, מתנגד לכיוון החרדי, אחר כך היה ניסיון של יאיר לפיד להתקרב יותר, עכשיו עוד פעם הולכים למה שאנחנו מכירים מתחילת דרכו של יאיר לפיד, בלי החרדים כנראה זה כמעט בלתי אפשרי, יש ניסיונות איכשהו להגיע אליהם, לגשר אליהם, חושבים על זה לקראת מערכת הבחירות? א', כן, אני בהחלט חושב על זה, אנחנו חושבים על זה, אין בינינו לבין המפלגות החרדיות ולא כלום במישור האידיאולוגי של אנחנו שונאי דת חלילה או משהו דומה. יש ויכוחים עקרוניים, יש ויכוחים על איך המציאות הישראלית תראה, מה כוחה, מה מעמדם בשאלות הפוליטיות. אנחנו צריכים אותם ומבקשים מהם להפסיק עם יצירת הגושים ויצירת הבלוקים, כן. שאין להם ערך, אנחנו רואים לאן הם מובילים אותנו, ולהיות פתוחים ולהבין שאפשר לייצר ממשלה אחרת, להרכיב ממשלה אחרת, שזה יהנה וזה לא יחסר, הם לא ייפגעו משום דבר, הם יקבלו את חלקם בעוגה התקציבית, יקבלו את חלקם בכל חלוקה במערכת החינוך, מכבדים את מערכת החינוך שלהם, אבל אני באמת מפציר בהם, תפסיקו עם התחושה ש זה רק ביבי. לא, יש אנשים מצוינים. יאיר יכול להיות ראש ממשלה מצוין. כן, יאיר לפיד. בכל זאת נדבר על מה שקורה היום במליאה, הוא כמעט בצד, אבל יום לציון מערכת החינוך או צוותי החינוך שאתה יוזם, תספר לנו בקצרה על מה מדובר. בתחילת הקורונה התיחו הרבה מאוד בוץ באנשי החינוך, ואמרו, צריכים לקצר בשכרם, צריכים להחזיק את הכסף, הם לא עושים כלום. אנחנו יוצאים, בעזרת השם, מכל סיפור הקורונה, כשאני חושב שהגיבורים של הסיפור הזה זה אנשי ההוראה, המורות והמורים ומנהלי בתי הספר, ואנשי משרד החינוך, שממש יש מאין החליטו, הצליחו לייצר איזה שיח פדגוגי, שיח חברתי עם התלמידים שלהם, עם כל הקשיים. היום אנחנו שומעים את הקשיים שלהם, ויחד עם זה אנחנו גם נותנים להם. אני חושב שראוי שכנסת ישראל תיתן להם חיבוק גדול. יפה. חבר הכנסת מאיר כהן, יש עתיד, תודה רבה לך. תודה רבה. ותודה גם לך. מזל, רק ניתן את תמונת המצב כרגע, אז בליכוד צפויים לעשות מה שאנחנו מכנים פיליבסטר עד השעה 4, להוסיף דוברים בנאומים בני דקה, להאריך בדברים. שמענו מחבר הכנסת כהן, הם מנסו באופוזיציה לקצר כמה שיותר, ואולי הדברים יתאזנו כאשר הצעת החוק להתפזרות הכנסת נמצאת בסוף סדר היום, ויכול מאוד להיות שהיא לא תגיע היום, וכמו ששמענו, אם היא לא מגיעה היום, היא כנראה כבר לא תחוקק, והכנסת תתפזר מעצמה ב-23 בדצמבר שבוע הבא. בכל מקרה, הדרך ברורה, אלא אם כן תצוץ פשרה שאנחנו לא רואים כרגע. נכון מאוד. תודה, ניר. יכול להיות שעוד נספיק לחזור אליך. ואנחנו מכאן רוצים לדבר על איך תיראה מערכת הבחירות הבאה במרחב הדיגיטלי. למי שלא מעודכן, ראש הממשלה נתניהו הצטרף לאחרונה לרשת הטיק טוק. כנראה ששם כבר מחממים מנועים לקראת הבחירות הקרובות. אז כאמור, איך זה ייראה? הזמנו את איתי צמיר, האסטרטג הדיגיטל והמומחה שלנו. שלום איתי. שלום מזל, התגעגעתי. התגעגענו גם. אז באנו בזום, אתה יודע. בזום, בטיק טוק, בכל מקום אפשרי, בכל זירה אפשרית. אז אני זוכרת ממערכות בחירות קודמות שלא היו מזמן, אתה כל הזמן דיברת על זה שלנתניהו יש עליונות דיגיטלית, קראת לזה, שהוא כבר הרבה שנים בשטח, יש לו גידול אורגני מדהים, אבל הוא לא עוצר, הוא עכשיו פונה לטיק טוק. את מי הוא ימצא בטיק טוק? זה ילדות בגיל 10, לא? קודם כל הוא ימצא שם את בני גנץ, שנמצא שם מאז הבחירות הקודמות. גם שם הוא ימצא את בני גנץ. בעניין הזה דווקא אפשר לפרגן לגנץ שנכנס לשם עוד לפני הבחירות האחרונות. ואיזה תכנים גנץ נניח מעלה שם?
אז גנץ התחיל עם הנעלי פעולה, הנעלי הצבעה בעצם, שזה היה ממש ערב הבחירות, ונכון לעכשיו הוא יותר מעלה תכנים שקשורים לתפקיד שלו כשר ביטחון, ביקור שלו בבקום, אתמול, לדעתי אתמול או לפני יומיים הדלקת נרות חנוכה, זאת אומרת, דברים שהם כמו, גנץ כמו גנץ שומר על ממלכתיות, גם במדיום אולי הכי פחות ממלכתי שיש, נתניהו בינתיים לא העלה שום תוכן, ואת צודקת מה שאת אומרת שיכול מאוד להיות שנמצא שם הילדות, אבל תשמעי, זה האפיון של טיקטוק, אני אשתמש במילים של מנכ״ל טיקטוק, כמו ששמעתי אותה ממנו בכנס שהייתי בו לפני שבועיים, הוא אמר, הטיקטוק זה לא סושל גרף, זה קונטנט גרף, או בעברית בתרגום חופשי, פאנלי במקסימום, זה רשת של וידאו, כיפי, כליל, והסיבה שנתניהו כל כך חותר לשם, מה זה כל כך חותר לשם? נמצא שם עם חשבון רשמי, את רואה את אבי הכחול, על המסך, על ליד השם שלו. אז מה זה ריק, איתי? יש רק את נתניהו, אבי הכחול, חשבון רשמי, אין תוכן? נכון, כרגע זה ריק לגמרי, כרגע רק יש 6,000 עוקבים שהצטרפו תוך איזה יממה וחצי, שתי יממות, שזה מאוד מאוד מרשים, זה כבר חצי ממה שיש לגנץ, שלגנץ היא 12,300 נדמה לי. אבל אתה יודע, השיר למשל של שנתניהו הקליט עם עדן בן זקן, יכול להתאים לטיקטוק? ידעתי שנגיע לזה ככה או אחרת. הוא נסה לחשוב מה הוא יכול לשים שם. ואת צודקת. אז אני חושב שלפחות חלק מהקליפ הזה בהחלט הייתי מצפה למצוא, אולי קצת את ה-behind the scenes, קצת דחקות עם עדן בן זקן, לא הייתי מתפלא למצוא שם סוג כזה של תוכן, אבל אני חושב שהסיבה שגם גנץ וגם נתניהו שמים שם רגל, יש איזה שתי סיבות עיקריות. הרי ביבי אמר לו ממזמן, בפתיחת יום פתיחת שנת הלימודים, הוא אמר לילדים, תתקתקו פחות בטיקטוק ותקתקו יותר ספרים. אז או שנתניהו סיים לתקתק את כל הספרים ועבר לטיקטוק, אבל זה לא באמת הסיבה. הסיבה היא שזה המדיום, כמו שאמרת, אורגנית, הכי קל לייצר בו ויראליות, וכמה שיותר מהר, ונתניהו כמובן מחפש את הוויראליות, הוא יודע לעשות אותה, והוא יודע גם לעשות אותה מהר, ולכן טיקטוק מהבחינה הזאת עיקר מאוד מאוד נוח לעשות את זה. והסיבה השנייה, סיבה השנייה מזל, שאני חושב שזה גם יכול להיות מאוד רלוונטי לדברים שדיברנו כאן, זה טראמפ. נתניהו יש לו יכולת מאוד מאוד חדה לזהות מה עובד ומה לא עובד, וללמוד מטעויות של אחרים, אז כל מה שטוב אצל טראמפ הוא אימץ, וכל מה שלא טוב אצל טראמפ, ולא היה הרבה, אבל אחד הדברים שהיו לא טובים אצל טראמפ, זה שהוא לא נכנס לטיקטוק וחטף שם. ההפך, הוא היה במאבק עם הטיקטוק, לא רק שהוא לא נכנס. הוא היה במאבק, צודקת, הוא היה במאבק עם הטיקטוק, הוא היה לסגור את הטיקטוק, הוא אסר על המטה שלו להיות פעיל בטיקטוק, ומה שקרה בסוף זה שהמטה של טראמפ פרסם עצרת בחירות, פרסם אפשרות לרכוש, להזמין כרטיסים, והטיקטוקרים של ביידן. כן, אז בואו ננצל את הזמן שיש לנו להתקדם. אנחנו יודעים שהמרחב הדיגיטלי זה מרחב מאוד דינמי, הוא לא עוצר. אנחנו יודעים להגיד איך נראו מערכות הבחירות הקודמות, אתה יכול לסרטט קווי מתאר, מה יהיה חדש חוץ מהטיקטוק, איך זה ייראה? עדיין אגרסיבי, עדיין דיסאינפורמציה? ללא ספק, תראי, הנושא של האגרסיביות, כל עוד נתניהו במשחק, מערכת הבחירות לעולם תהיה אגרסיבית, לעולם תהיה זוזה מאוד מאוד מהירה, כמו שאנחנו רואים עכשיו כניסה לטיק טוק, הפקת לקחים ממה שעבד אצל טראמפ, מה שלא עבד אצל טראמפ, כולל מה עבד אצל ביידן, אבל החוק הזה שכחול לבן מנסה לקדם, של איסור תעמולה אנונימית וכולי, זה בדיוק כדי ניסיון שלהם לנטל. איתי סמיר, אנחנו היינו שמחים להמשיך ולדבר, אז תכף מתכנס את המליאה, ויכול להיות שאנחנו בדרך לעוד בחירות, נשוב אליך בהמשך, תודה רבה. תודה רבה. ועכשיו תודה. אנחנו קופצים, קפיצה אחרונה לקומת הממשלה, יניר קוזין, מה התחדש שם? כן, אז כאמור, מליאת הכנסת תתחיל ממש בעוד דקה אחת. הצעת התפזרות הכנסת, כפי שאנחנו מבינים כרגע, לא תספיק לעלות עד השעה 4, התפזרות המליאה היום, ולכן הצעת החוק הזאת להתפזרות הכנסת כנראה ולא תגיע להצבעה היום, רק ביום שני הבא, יומיים לפני ההתפזרות האוטומטית. באופוזיציה ינסו בכל זאת איכשהו להביא את ההצעה הזאת היום לדיון, מאבק בין אופוזיציה לקואליציה, בעיקר בטקטיקה, אבל השורה התחתונה, לפחות נכון להיום, אנחנו הולכים שוב פעם לבחירות. יניר קוזין, תודה רבה. תודה, מזל. זהו, אנחנו סיימנו. עד כאן פרלמנט הצהריים המוקדם שלנו להיום. מיד אחרינו, כאמור, מליאת הכנסת מתכנסת אולי כדי להצביע על פיזורה.
אתם יכולים כמובן להמשיך ולעקוב אחרינו בפלטפורמות הדיגיטליות. בינתיים, חג שמח והמשך צפייה מהנה. להתראות.